מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין, פלי קדימה, קונטיניו, אני ממשיך. חברים, ממשיך, ממשיכים. ממשיכים, קונטיניו, ממשיכים. דווקא בינתיים משחק סבבה, אין מה להגיד, משחק סבבה רצח, באמת. בינתיים הוא נחמד מאוד. בינתיים נחמד מאוד, מסתובב, מכות, עניינים, דברים כאלה, כל זה. בוא נראה מה זה פה קודם כל נראה לי. לפני שנלך פה לחרטה הזה, נראה מה זה פה, מה יש שם, מי זה שם? מי זה הבחור הזה? מה יש לו? They were this cult that started when the dead invaded, preached about curing death. I knew they were insane, but they were never dangerous before. בוא, בוא, מוזר לי. מה לראש? מה זה כל הפיצוצים האלה? הוריד לי חצי חיים, זבל. הם פה יותר מדי, בואו חבר'ה. זה לא רואה שם ככה בדור. שקט, שקט, שקט. לא יודע, אופה. אני לא יודע אם אני צריך לבוא לפה, אני לא צריך לבוא לפה, אבל אני בינתיים פה. מסתובב פה נראה לי, עד שאני אראה פה אולי איזה משהו קיצוני ואז זה נברח. בינתיים אין משהו קיצוני, חוץ מזה עם המגן. זה לא טוב. שהנה, בבקשה. זה לא טוב. כל הקטע פה זה הבלוק. הבלוק זה ממש קשוח. לא, אני אבוא לפה, אני אקח את הדברים שלי, זה בטוח. אני ארוץ לשם, אני אקח את הדברים שלי, זה בדוק. אין לו על מה לדבר פה בכלל. אני צריך איכשהו לרוץ. חבל שאי אפשר להתגנב. היה מצוין. בלוק, שמתי בלוק אבל. מזל. שמתי בלוק. שם זה הבחור מצד ימין, זה הבחור ההוא שיורד את החרטות האלה. עדיף נדלג ממנו. נלך לכאן ולמה זה פה. זה מה זה. קצור דרך. חכה שנייה, חכה שנייה. לא רואים כלום, חושך אימים. אני מאמין שאם הם הורגים אותי, זהו, אני לא יכול לקחת יותר את הנשמות. או, זה שווה. זה היה שווה. זה היה שווה על בדוק. כמה יש שם? איזה 1,000 ומשהו נשמות. או מה שזה לא יהיה. איך קוראים לזה פה? יש לי את זה פה כבר שם לי את זה אוטומטית. הוא כבר שם לי את זה אוטומטית, מה זה נותן לי? אני צריך נראה להרכיב את כל השריון בשביל זה. יש מצב שאני צריך להרכיב את כל השריון בשביל זה. ורגע, מה זה פה? מה זה, נשק חדש או מה? אותו נשק נגיד. זה זה. איך אני הולך, איך אני רס לשם? זה כל הקטע, אני לא יודע. זה בעייתי. איי איי. פשיש, במכה אחת. במכה אחת, אבל איכשהו אני צריך לברוח מהם שם. לקחת הנשמות או משהו כזה. החיים על הפנים. A
Oh, no. עכשיו פשוט לקחת את הנשמות ולהתחפף מפה כמה שיותר מהר. עם זה אני לא מתכוון לכם בכלל. הוא יקרא אותי בשניות. אני פשוט רץ, לוקח את הנשמות ומה שזה לא יהיה וזהו, בורח. זהו, ביי אחי. ביי! אין מצב שאני לכם נגדו. הוא יותר מדי קשוח. גם אין לי חיים, אין לי כלום. 2119, אוקיי. 2196, כן. טוב, זה דבר ראשון, זה דבר ראשון, דבר שני, בוא לפה. לקחתי את הידית הזאת, זה כבר טוב. אתה מבין, לקחתי את הכפפה, זה כבר מצוין. נראה לי אבל כל הקטע שצריך להרכיב סט שלם בשביל זה. Let's better, כן. אוקיי, זה, let's better. אבל כל הקטע תראו נעלם. היינו פה. טוב, מה יש כאן? מה יש כאן? עם מי אני צריך להילחם? עם מי אני לא צריך להילחם? מה יש פה? נאסוף את זה קודם כל. לשדרג את ה... לשדרג את החפצים בינתיים אני לא אעשה את זה. אחד הלך. הלאה. זה מעלה, הוא לוקח אותה נשמה כביכול. הוא לוקח ממנו כוחות או משהו כזה ומעלה לי את הדבר הזה מצד ימין. כל הקטע של הסופר מכה. אבל מה שכן, הוא לוקח שתי משולשים. אז זה לא נורא. זה דווקא נחמד. זה דווקא נחמד. או, כמה אתם פה, חבר'ה? למה אי אפשר לעלות? למה? כמה הם פה? אתה לבד? This may be a challenge. צריך לחזק את המכה שתיתן לו יותר חזק או משהו כזה, את הגרזן צריך לחזק את זה. יש פה בשדרוגים את האופציה שאתה מביא אותו שהוא ננעל עליו, עושה את הדבר הזה, הוורוד הסגול עליו, ואז אתה נותן מכות יותר חזקות. זה מה שצריך לשדרג. או משהו אחר, נראה. יש פה כמה שדרוגים ששווה לעשות אותם. טוב, פה צריך לשחרר את העיר הזאת, איך שאני מבין. איך שאני מבין צריך לשחרר פה את האזור. צריך לחסל פה את הבוס? איפה הבוס? איפה הראשי? איפה הבחור הראשי? המאסטר שצריך לחסל אותו. המאסטר של המקום פה איפה. איפה הסבלה הזו? זה קרשים שלי, תודה רבה. לא יודע אם שווה... יש את הרעש כזה, אתה שומע? יש רעש כזה, לא יודע אם שומעים את זה. יש רעש כזה שהרעש הזה הוא כביכול מסמן לך שיש פה משהו שאתה יכול לקחת. אלה נראה לי בסדר, לא, אלה אני לא... לכאן. אלה אני לא אלך אליהם. אלה בינתיים שישבו שם בתוך הכלוב, ינוחו, הכל בסדר. אני פה בינתיים מסתובב. צריך לחסל את הבעל הבית פה של המקום. איפה הוא? יש לי את הסופר מכה אל משולש. אל משולש זה טוב. זה מה? מי זה שם? מישהו שיורה? בואו!
זה מה איתו? אין לו תורה! מזל היה. למה שתית, יא רב. זה הבחור הזה, איך שהבנתי, הוא נותן לך איזה כוחות, קצת משדרג אותך מבחינת כוח, עד שאתה יושב בדבר הזה. עד שאתה יושב ב... באש הזה שם. לנוח, כביכול. עד שאתה נח, הוא נותן לך איזה בף כזה. יש למעלה שם אפשר חיים. הוא עושה אותך טיפה יותר חזק אולי או משהו כזה. לא יודע עד כמה זה מורגש את האמת, אבל... נער. כמה הם פה? בום, בום, בום. כן, צריך לחזק את המכה. צריך לחזק את המכה בדוק. תסתובב פה עכשיו בעיר הזאת. אני צריך למצוא פה איזה מישהו. למה זה לא מתפוצץ? שאתה נותן לו מכות זה עולה לו אחר את הזה, ואז הוא נכנס לדבר כזה שאתה יכול לעשות אותו בשנייה. איפה אני הולך? לא הבנתי. מפה? מפה, אני מסתובב פה. אני מסתובב פה, אחו שילינג ממש. אני צריך להגיע לכאן נראה לי. אני יכול ללכת לאיזה מקום אחר. שמה, מקום פה גדול. אם הורגים אותך זה בעס הרצח. מי פה? מה, יש פה את החמור עם הנשק. מספיק. זה עם הנשק. הוא ירה, יופי. מספיק, מספיק עם השטויות שלו. מה יש כאן? פה אין כלום. פה אין כלום. איך עולים לי החיים למשל, אם אני רוצה שהחיים יעלו לי קצת לחזק את עצמי? איך אני עושה את זה? חבל שגם אי אפשר להתגנב. מספיק, מספיק, וואו. כמה הם מורידים, כמה הם מורידים, יאללה. כמה שאני יכול להתגנב? זה באמת מבאס. לא הגעתי לבית הזה עוד לא. הנה אני בדרך לשם, יופי. אני אוטוטו שם. זה מה זה, בוא נפיל את החרטה הזה. זה לאן לוקח אותי? לשם, לשם ולשם. השאלה למה? אני צריך את זה בינתיים, לא נראה לי. קודם כל נראה לי אני אפתח את האזור הזה יותר טוב, לא? הנה, זה הבוס. או-הו. טוב, יש לי את האל משולש, אוקיי. אל משולש זה טוב. אל משולש זה טוב. לא טוב. אין משונה, שם משונה, שם משונה, שם משונה.
טוב, לא טוב. זה לא פגע בבריא או לא? אה, זה בוס אחוז שני. מספיק. לא טוב, לא טוב. איפה אני? כמה חיים יש בו, תראה מה זה. כמה חיים יש בו? זו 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 עוד מכה אחת אני מת. איזה בס הזה עכשיו לרוץ לפה, סיוט. איזה סיוט זה לרוץ לפה עכשיו, וואו. אני אראה אם אפשר לרוץ איכשהו בלי להתעכל בכל החמרים האלה, אין לי כוח לכם. זוזו חבר'ה, חבר'ה. חבר'ה לזוז כולם, חבר'ה לזוז, כי אני שתשע מישהו לחסל. אני שתשע מישהו לחסל, נו, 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 נו. אין מצב. אין מצב, אין מצב, אין מצב, אחי, אין מצב. לא, אני לא אוהב את הדברים האלה. זה לא בשבילי הקטע הזה. זה לא בשבילי הקטע הזה, באמת. לעשות הכל מחדש עכשיו, וכל המכות האלה מחדש בשביל להגיע אליו, זה, אני מגיע בלי בקבוקונים. מה זה שווה? אני מגיע בלי בקבוקונים לשם. קרת זה? לא, זה לי זה לא שווה. כי אני מגיע לשם בלי בקבוקונים. מה אני אמור לעשות בלי בקבוקונים שם? אני צריך להרוג פה את כולם בלי לבזבז בקבוק אחד. וזה בלתי אפשרי בשבילי. תראה כמה הם מורידים. איזה חזק הם מורידים. והשלוש אלה בטח הלכו, אה? סאמק. זה בס הזה, אבל... למה אי אפשר אבל? זה לא בשבילי הדבר הזה, אחי. אני לא סובל את המשחקים האלה שאתה צריך לעשות הכל 50,000 פעם. לא, זה לא בשבילי בכלל. או שאני צריך להסתובב פה שעות ולהתחזק, או שלא יודע מה להגיד לך, באמת. זה לא בשבילי הקטע הזה בכלל. Let's get this over with. זה בכלל לא בשבילי. מוריד כל כך חזק, תקל מה זה, מכה אחת אומרת לך חצי חיים, נו מה? זה הבולשיט הזה. מכה אחת חצי חיים מוריד. הנה, חיים אחד, זה הלכו. שטויות. קח אותי לאיזה בחיית. אולי מפה אני יכול לטפס. אולי זה ייקח אותי לשם ישר אל הבוס. זה מצוין. לכאן. לכאן. מזל שפתחתי את זה, יאל. מה לא, נו? הנה, שם. שם, פה מה יש? איזה קרשים או משהו כזה. הנה הנשמות שלי. אה, זה הנשמות הישנות.
תפסיק, תפסיק. זה הנשמות הישנות, החדשות. זה החדשות, הישנות הן כבר לא שם בכלל. אוקיי, זה, זה. ולפה בקיצור. לפה בקיצור. נראה עכשיו החמר הזה. איפה אתה הולך? איזה טבעה. לא חיים! איפה הוא? לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב. חיים. לא, מאוד מעל הזה הלך. טוב מאוד, בחושה. צריך פה לתת מכות, אני מתחרה עליו, אתה מבין? זה כל הקטע. לא ככה בטיוט, להתחרע. להתחרע עליו. זה מה שצריך לעשות. וזה סתם איזה מישהו, זה לא איזה בוס כבד כזה. כן, הכל חרק. טעוך בלעב. או, מסך חרדשה. עוד שיקוי מצוין. עוד שיקוי זה טוב, מה? שופ, לקנות, מה יש לקנות פה? בגדים חדשים אני לא צריך. זה גם כל הקטע, זה לא נותן לך כלום הבגדים, סתם בשביל היופי. מלם זה משדרג אותך, או לא יודע מה, דברים כאלה, זה... לא יודע, גם אני לא רוצה לשלם, תראה איזה סכומים טורפים. אני יכול שזה כן עושה לך משהו. Don't be a stranger. Don't be a stranger, אוקיי. זה נראה לי משחק לסטרימים, באמת, זה נראה לי משחק לסטרימים. The old hound's still alive. I'm whining for favors. I've been run out of my home by nights and wrangled by bandits for a month, Zapper. מי זה, הנפח? If you aren't here to help, I've no use for you. We just need a way to get... 3,000 הלכו פייפל, יאהל, איזה בסה. Good luck with that. 3,000 הלכו. Over here. מה? אה, איתה אנחנו נדבר, מה? I might have something that could help you change the Forge Master's mind. Maybe lift his spirits too. He certainly needs that. Go on, good host. I'm all ears. The Forge Master has called Mudfish home forever. But everything that's happened has left it in a sorry state. I'm not much of a craftsman. There's a local carpenter that needs some help. I'm sure she'll find some use for you. יש איזה מי, משהו, מישהו שצריך את העזרה שלי, Stay safe out there. כן, אה? תשארי בטוחה בטח. בטח, בטח. בטח, בטח. מה זה הגולגולת הזאת? אולי צריך לעשות פה סיבוב בעיירה הזאת, לראות מה מימו? פה אני צריך להגיע עוד, כאילו יש שם איזה מישהו כבד, זה מי זה הגולגולת הזאת, הגולגולת הזאת. אולי נלך לגולגולת קודם כל, לא? מה זה הגולגולת הזאת שם?
תן לי רגע לראות מה זה. זה ללכת לפה לדבר שם עם הבחור, אוקיי. הגולגולת איפה? איפשהו שם. ולכאן. הנשמות שלי, אני אקח אותם. זה מי זה? זה אחי, זה חבר'ה בסדר. לא עוד מזבז כדור הזה. חיים. רגע, תביא, ניקח את הנשמות, חכה שנייה. ונמצא גם את הגולגולת, מי זה עם הגולגולת? הגולגולת זה חיים שלי, הדברים שלי. אבל כל הקטע זה קצת. לא, זה כלום. Then you make it safe. Fight with everything you've got to protect it. What do gods do? We walk away. זה אני צריך לקחת. רגע, מה הם הורגים אותו או לא? מה הם הורגים אותו? I think they know better than to stick around this place. מה הם הורגים אותו או לא? אני לא יודע, את האמת אני לא רוצה לנסות, כי לך תדע. אם המים הורגים אותה, לך תדע. זה יכול להיות 100%. פה באידיאלי אתה צריך ללכת לחסל את כולם, כל מי שיש פה במקום הזה, ואז לחסל את הבוס. כאילו את האחראי של המקום הזה. ואז המקום שלך ואתה מקבל מלא איזה XP כביכול. אבל אני לא עשיתי את זה. למה לא עשיתי זה? כי נשאר לי חיים אחד. עכשיו יש לי 4 בקבוקונים. זה גם קצת, זה עדיין קצת. אבל 4 בקבוקונים, עכשיו אני יכול ללכת לשם, לחזור אחורה ולעשות את כל זה. נו, דברי. מי את? מה את? בינתיים משימות... סתם מחזיר את לחבר'ה את הכפר. Let me point them out for you. Save you some time. בינתיים מה זה? כל הדברים האלה. בוא נלך לפה, הכי קרוב זה איפה? בינתיים אני מחזיר לחבר'ה את הכפר, מישהו גנב להם פה את הדברים, ואני פשוט מסתובב ומחזיר להם, מורג פה את היצורים שכבשו להם את המקום, וכובש את זה בחזרה. בינתיים זה המשימה, זה כבר הכפר השני שככה קרה איתו. בוא ניקח את זה קודם כל. נפתח את זה. לי נראה שברגע שהיא נופלת במים היא הולכת קפוט. כן, אתה רואה? כן, אבל מה את רוצה, שאני אקח את הדגל או מה? לא הבנתי. איך אני אמור לקחת את הדגלים האלה? נו, ו... לקחתי את הדגל או לא? מה, צריך לראות עליו או מה? כן, צריך לראות עליו. דגל אחד, עכשיו את זה גם. פה... כן, אבל זה טיפשי, הקטע הזה של ה... נו? שהיא נוגעת במים כביכול היא מתה, זה מעפן רצח. תגיעי לזה או לא? יופי. מה עם כדורים? יש כדורים? תראו, עומד בטח השולחן. יש לי עוד כדור אחד, ומה אני עושה אחר כך? יש עוד שתי דגלים. הדגל ההוא שם זה לא בעיה. הדגל ההוא שם זה לא בעיה. ארבע מתוך שתיים. Don't blame yourself. You did what you could. The war would have reached us there too. יופי.
ומה עם זה? אולי עם הנשק ההוא אני אצליח לעשות את זה. It has to be mad to travel in the open road these days. Everywhere's lousy bandits. מפה לפה. אופה, רגע. מכאן. איפה את הולכת? איפה הוא? בפנים. אחלה. We should give the carpenter the good news. 4 מתוך 15. מה זה 4 מתוך 15? 15 דגלים יש פה, אני הולך לפוצץ לזה? מלחיץ אותי הקטע הזה שהיא לפעמים לא נתפסת. לא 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 לא, אבל בגג היה שם משהו על הגג. Thank mercy for you. It means a lot to us. A job well done requires a proper reward. יופי, תביא הרבה. Here, you know, thugs like those bandits like to put up their banners all over the place. I'm sure the people would appreciate you taking them down wherever you find them. I'll keep an eye out. כן, צריך להוריד גלים, יש 15... אוו, זה טוב. אוו, זה טוב. זה טוב. The Forge Master's a hard one, isn't it? זה כבר קטלני, תראה. Lost everything. And I haven't seen him shed one tear. יש לה כפפה סבבה וכסדה סבבה. שאלה אם זה סד, לא נראה לי שזה סד. אני צריך לקחת פה סט שאת כל הכוחות וזה. נו, עשיתי הכל. עשיתי הכל, גבירתי. We're all friends here. We're not all talk. That's a good sign. All we need is a way to get into Rit, Forge Master. Then we'll be out of your hair. You did all this just to throw your life away. The peaks have gone mad and Rit's the reason for it. If you go in there, the best you can hope for is a mock trial and a hanging. They'll have to catch me first. Is that so? Have it your way. There's a sulfur miner's town. איזה כסדה יש לה, יאללה. Got into Rit from there. Except some awful thing from below has burst into the hamlet. Looks like something has been... מה את מסתכלת שם? Fire and brimstone. The coward knights won't stand up to it. No one will. Well, I'm not a knight, Forge Master. And I'm certainly not a coward. We'll take care of it. You? As in your company? Because that's what it would take to bring it down. Otherwise, don't bother me. I've enough on my plate already. מה לא להטריד אותך? מה אתה רוצה? גם עזרתי לך פה, שירתי לך את הכפר ואתה מדבר ככה מלוכלך. אל תטריד אותי, כן תטריד אותי. חוצפה. טוב, פה מה עכשיו? אני מבין שצריך לצאת מפה. רגע. אני מבין שצריך לצאת מפה, ללכת לכאן. אני יכול לעשות טלפורט לפה? לא, אני יכול לעשות טלפורט לפה? פסט טראבל. זה כדאי? כן, נראה לי אני אעשה את זה, ואז אני אלך ככה. לא, בעצם צריך, מה זה? בעצם צריך לרדת ככה. טוב, בוא נלך מפה, נראה זה יותר מהר שאני ארוץ את כל הסיפור הזה. כל הסיפור הזה עכשיו בירידות וזה, אם אני ארוץ, אני ארוץ ישר ככה וזהו, זה סבבה. זה, שם גם צריך ללכת. נו, זה פה, אבל למה זה פה? איך? שחררתי את כל הכפר. Come on, man. בום אחי. מה זה? חיים, אתה רואה, אני לוחץ עם הבוקס. אני לוחץ על הריבוע בוקס. זה בעיה, אתה מבין? אני כל פעם, אני דפק מזה בסוף.
בזמן הכי בעייתי, בסופו של דבר אני אדפק בגלל זה. בטוח. Are you with the coalition? כן, כן, כן. Any news from Dawn? חדשות? איזה חדשות? אין חדשות בינתיים. שום חדשות. בינתיים אין שום חדשות. זה אני אפתח. זה פתחתי נגיד. זה מה? אפשר ללכת מכות איתו או מה? לא, אפשר, אי אפשר ללכת מכות. זה מה כל הדברים האלה, הטיפוסים, אופה. זה אני אקח. זה אם אני לא רוצה ללחם החבר'ה למטה, אבל נראה לי שאני אצטרך ללחם נגדם. אני צריך, איך קוראים לו? לא חיים, זה, שיהיה לי XP. כמה הם חזקים? בסדר, לא כל כך חזקים. אבל הם נותנים גרושים. הם נותנים ממש גרושים. קיצור איזה 3 פעמים אתה צריך לתת בו עם הדבר הזה, 3-4 פעמים, ואז הוא מוריד לו חזק. אז היא מורידה ממש חזק. זה מה זה כל הדברים האלה? הייתי יכול מלמעלה לקפוץ את כל זה בלי להתאמץ יותר מדי. אופה, זה אני אקח. אני אסוף בינתיים את כל הקרשים האלה, אני לא יודע איזה נשק אני רוצה לשדרג, אתה מבין? יש פה את הגרזן הזה, אני לא יודע עד כמה הגרזן הזה הוא סבבה. זה מי זה הבחור הגדול שם? זה סתם חלק. גם חבל שאתה לא יכול לעשות תהנו. מאחור, לבוא לו בשקט או משהו כזה. זה אני אקח. זה בטח כל העלילה של המקום. מה יש פה? זה הבלוק פה חצי קלאץ', הבלוק פה חצי קלאץ'. וגם ש... מה זה, איך מגיע לשם? לא, אני לא אלך להסתכן פה עכשיו. אני צריך לקפוץ איכשהו ככה, ככה, ולהיכנס לכאן נראה לי. מה זה, משהו שווה? נראה לי סתם חרטה. מסתכן בשביל זה? לא תודה. מה זה כבר יכול להיות? סתם איזה בולשיט. אין, אני יכול לבוא מפה נראה לי. אז סתם חרטה, מה כבר יכול להיות שם? מה כבר ישימו שם? אופה. באתי לו בכלל מאחור, הוא לא הבין מה קורה. באתי לו מאחור, הוא בכלל לא הבין מה קורה. לשנייה אחת הוא בכלל הבין. או, זה יופי, זה מצוין, זה... זה סייב. מה שתגיד. הזומבים האלה חרטה ברטה. הזומבים האלה חרטה ברטה. גם זה אני אקח, מצוין. מה אם זה מבעי... אופו, מי זה שם עם האדום? איך הוא יכול לשחות ואני לא יכול לשחות יותר, הוא צולל. יכול להיות שאני יכול לשמור את הכסף, כאילו לא להכניס את הכסף לשם, ואני יכול לשמור את זה פה על המסך, ואז זה לא נעלם לי או מה? לא יודע איך זה עובד. בוא נשב פה, נמלא את החיים. כמה זמן עבר? 40 דקות. 40 דקות עברו, וואו. I feel like them.
40 דקות עברו, נראה לי בוא נעשה פה רגע שנייה, זהו, נראה לי צריך לסגור את הבסטון. זה אני אקח. זה אני אקח וזהו, נראה לי צריך לסגור את הבסטון. צריך לסגור את הבסטון. יש פה יותר מדי חבר'ה. איפה הסייב היה? הסייב היה פה. צריך ללכת עד לכאן. זה רחוק רצח, לא, זה כבר נראה אחר כך. זה נראה אחר כך. יכול להיות שאני אחזור לפה, לאזור הזה, ואני אעשה פה את ה... לא יודע, אני אעלה פה חיים או משהו כזה, יעלה לי את הדברים האלה. אני אלך לשם, לפה, לשם, לפה, בשביל לעשות את הסקילים, אתה מבין? כמה אני צריך פה? למשל, זה סבבה, זה למשל סבבה. זה למשל גם טוב, הקטע הזה. זה למשל הייתי עושה, צריך 3,700. טוב, נתראה. ויאללה ביי.